שלום לכולם, כמובן שפיפא, והיום אני אעשה לכם עוד סרטון שקשור לפיפא 17. זה בעצם תצלום מהבטא הרשמי שעסקתי. כמובן זה לא שלי, אני לא הצלחתי להשיג את הבטא, אני מקווה שפיפא לא ימחקו לי את הסרטון. אז מה שאתם רואים כרגע על המסך זה הדראפט, הדראפט הרשמי מהפיפא 17, ככה הוא ייראה. זה לא משנה שזה הבטא, ככה זה ייראה, פשוט הרייטינגים לא סופיים במשחק. כמו שאתם רואים, כבר המשחק מתחיל עם ניימר שהוא בעצם הקפטן, ואנימציות טיפה שונות. כמו שאתם רואים, האנימציות טיפה יותר חלקות, כל הצבעים שונים, העיצוב של הקלפים טיפה שונה, והעיצוב של הדראפט טיפה שונה. אז תמשיכו לראות את הסרטון בכיף, מקווה מאוד שתהנו ממנו. אני אעלה גם פתיחת חבילות מפיפא 17 רשמית, ואני אעלה גם את הפרצופים הרשמיים של שחקנים, אז תתעדכנו בערוץ ואל תשכחו להירשם, ונראה אתכם בפעם הבאה. Bye.
possible.